הערב בחדשות 20 הותר לפרסום, צהל חשף והשמיד מנהרת טרור בעומק של 80 מטרים מול חבל אשכול. ישיבת קבינט הקורונה נדחתה למחר בשל מחלוקת על המתווה לחזרה לבתי הספר. ישראל ואיחוד האמירויות מהדקות קשרים וחותמות על שורה של הסכמים לשיתוף פעולה כלכלי ואזרחי, לא צריך כבר ויזה לדובאי. שרה נתניהו בריאיון מיוחד לערוץ 20 מבקשת להעלות את המודעות לבריאות הנפש נוכח הקורונה ולהוריד את מפלס האלימות והשיח האלים. סקר ערוץ 20, מי מהשרים מתפקדים באופן הטוב ביותר למען אזרחי המדינה ומי מראשי מפלגות האופוזיציה מקבל ציון גבוה על תפקודו. וגם שבועיים לבחירות בארצות הברית, טראמפ חורש את אמריקה ואומר שה-FBI חייב לחקור את ג'ו ביידן. ערב טוב לכם, אנחנו פותחים במידע שצהל התיר לפרסום לפני כשעה. כוחות הביטחון איתרו מנהרת טרור התקפית שנחפרה מחאן יונס עשרות מטרים לתוך שטח ישראל. איתנו פרשננו לענייני ביטחון קובי פינקלר, שלום. שלום שרה, כן, זה קורה אתמול בבוקר כאשר הבקרים מזהים כל מיני תנודות בקרקע. מיד הם מפעילים את כל המכשור האלקטרוני שלהם ומזהים לתדהמתם, יש לומר, מנהרת טרור שחוצה לתוך שטח ישראל כמה עשרות מטרים כפי שאמרת, ויותר מכך זה קורה 200 מטרים ממוצב צבאי. אני מבינה שלמרות זאת, כלומר זה כמובן דבר מסוכן, אבל לא נשקפה סכנה לתושבי חבל אשכול, כי המנהרה הזו לא הושלמה. נכון, המנהרה הזאת הגיעה למעשה עד לקיר התת-קרקעי, שגם הוא נמצא בעומק של עשרות מטרים, עשרות רבות של מטרים מתחת לפני האדמה. גם המנהרה הזאת הייתה עשרות מטרים לפני האדמה, אבל עצם העובדה, שרה, שהמנהרה הזאת חצתה את שטח ישראל, כן. כי בין ציר הוברס לבין הגדר ישנו פרק, ישנו קטע שבו המחבלים השתמשו, חצו את השטח הטריטוריאלי של מדינת ישראל, ולמעשה התכוונו לצאת משם ולפגע. אז נכון שבשום שלב לא הייתה סכנה לתושבי מדינת ישראל בעת גילויה של המנהרה הזאת, אבל שווי בדמיונך או בעצמך או בכל מחשבה שהיא, מה היה קורה אילו לא הייתה המערכת הזאת, אילו לא היה מכשול כן. התת-קרקעי הזה, מכשול שעובד על שלושה מרכיבים, בהחלט הישג גדול למדינת ישראל. הערב הזה מגלה לי גם דובר צה"ל, תת-אלוף עידאי זילברמן, שישנם גילויים של 20 מנהרות טרור, מאז צוק איתן בלבד, ומי יודע אם ישנם עוד כמה כאלה בתוך האדמה. כן, אז על זה רציתי לשאול אותך, המכשול התת-קרקעי טרם הושלם, נכון? נכון, הוא יושלם בעוד 5 חודשים לפי התכנון של צה"ל בתחילת חודש מרץ ב-21, כלומר בעוד כ5 חודשים אמור להיות כל המכשול הזה מושלם. למעשה כמעט כל החלק התת-קרקעי שלו הושלם, החלק העל-קרקעי, אותה גדר עם כל האמצעים האלקטרונים שמורכבים על גבה של הגדר הזו, יושלמו בחודשים הקרובים, ואז כמובן תהיה מציאות אחרת במדינת ישראל. כן. הערב הזה אומרים לנו גורמי ביטחון וגם גורמים פוליטיים, לא בלבד השקענו סכום של למעלה מ2 מיליארד שקל, הנה לכם התוצאה. אילו הערב הזה, או אתמול בבוקר, לא היינו מזהים את המנהרה הזאת, ודרכה היו פורצים 30 לוחמי נוקבה של החמאס, כמובן. היינו יכולים להיות במצב אחרת לחלוטין. כן, הנה נשמע את הדברים שעומד מפקד אוגדת עזה לפני זמן קצר. אתמול בשעות הבוקר, בעקבות אינדיקציה שהתקבלה מהטכנולוגיה שבמכשול, נכנסו כוחות האוגדה לגזרת הפעולה. בשעות האחרונות כוחות ההנדסה של אוגדת עזה קדחו ויתרו מנהרה שחצתה לשטח מדינת ישראל. היא לא עברה את קיר הבטון האינדיקטיבי ולא היוותה סכנה לתושבי האזור או לכוחות צה"ל. המכשול האינדיקטיבי שבנייתו תסתיים בתקופה הקרובה בעצם מאפשר הגנה לכל רוחב רצועת עזה, הגנה מפני מנהרות תת-קרקעיות וחדירה עילית, והיכולת של המכשול הזה לאתר את המנהרה היום נוסחת בנו הרבה מאוד ביטחון שיש בו יכולת לעצור ולחשוף מנהרות נוספות גם בהמשך. אוגדת עזה עוסקת כל העת במוכנות למלחמה ובהגנה על תושבי העוטף. כפי שעשינו ביממה האחרונה, ככה גם נמשיך לעסוק בתקופה הבאה. לסיום קובי, המנהרה הזו הושמדה. מה אנחנו יודעים על הדרך שבה היא הושמדה?
אנחנו זוכרים שדיברו על להכניס בטון שיתקשה בתוך המנהרות או על דרכים אחרות. נכון, שאלות מצוינות וטובות. אין לה תשובה, אין לה צבא תשובה גם בשעה הזאת, שכן כל הסיפור מתרחש ב-27-28 השעות האחרונות. צהל עקב אחרי המנהרה, בראש ובראשונה היה חשוב לצהל, למדינת ישראל, למערכת הביטחון, לשר הביטחון, לבני גנץ שמבקר שם הבוקר הזה, קודם כל לוודא שהמנהרה הזאת לא תהיה שמישה. כן. כיצד ינטרלו אותה? איך ומתי ייקח זמן, כי כרגע רוצים ללמוד על התוואי שלה, מי עומד מאחוריה, גם בשלב הזה של הערב, אנחנו עדיין לא יודעים, גם גורמי הביטחון, כלומר גם אמן, גם השבא, גם צהל הגדול, אינו יודע מי עומד מאחורי המנהרה הזאת. כמובן זה לא חשוב, כי החמאס הוא הריבון, אבל התשובות לשאלתייך, אנחנו נבדוק אותם בימים הקרובים. קובי פינקלר, תודה רבה. תודה. אנחנו עכשיו לקורונה, קבינט הקורונה נדחה למחר אחרי שבמשרדי הבריאות והחינוך לא הצליחו לגבש מתווה מוסכם לפתיחת הכיתות הנמוכות. הלל ביטון רוזן, ערב טוב. בסופו של דבר אנחנו יודעים שיש תהליך של יציאה מהסגר, אבל שום הצלחה לקבל החלטות קדימה. כן, אז באמת הניהול של הגל השני ממשיך בעינו. כחול לבן והליכוד גם הן לא מצליחות להגיע להסכמות חד משמעיות. היום זה שוב פעם משרד החינוך אל מול משרד הבריאות, שגם כאשר כבר מנסים לראות את הצעד הבא, איך להכניס את הגיל הצעיר יותר בבתי הספר א' וד', אז משרד החינוך אומר זה ייקח לנו זמן לעשות את זה, אם אתם דורשים בהתאם להגבלות, ומוסיפים שהם גם מבקשים 1.6 מיליארד שקלים תוספת לתקציב, כמובן, בכדי לעמוד בכלל הדברים הללו. שר הבריאות אדלשטיין מדבר על העלאת כנסות וגם אולי שלילת רישיונות של מוסדות שיפתחו בניגוד להנחיות. כן, אז באמת שר הבריאות יולי אדלשטיין אומר, נביא לקבינט הקורונה הצעה להגדלת הכנסות באופן מחמיר, ואף אומר, אי אפשר שמי שצדיק רע לו ולאחרים טוב. אז זה באמת מתוך איזושהי ראייה שפשוט יש מקומות מסוימים שחיתו אנחנו יכולים לקבל את הכנסות. למשל, היום ברית מילה, גבאי הבית כנסת שירח את הברית, קיבל כנס של 2,500 שקלים. אני בטוח שבעלי השמחה אמרו, טוב, אנחנו נספוג את זה, העיקר באמת נוכל להערך. מה, זה יותר מ-2,500 שקלים אפילו? רוצים להגדיל דרמטית. מדברים אפילו על פי 10 שעסקים והתקהלויות המוניות יקבלו כנסות שאפילו 50,000 שקלים, כי הבינו שלמשטרה כבר אין מספיק כוח באמת לאכוף את כל ההתקהלויות הבלתי חוקיות. בואו נדבר על השחרור מהסגר לערים אדומות, שנראה שלאט לאט השתחררו, אבל אולי בתוך שבועיים אנחנו נמצא את עצמנו חוזרים אחורה. אז היום אני לא יודע אם לקרוא את זה פליטת פה או לא, אבל שוב פעם שר הבריאות מתראיין היום ברדיו, ולמעשה אומר, נכון, היום מלבד אזור אחד בירושלים, אין יותר אזורים אדומים, אין יותר אזורים מוגבלים ברחבי מדינת ישראל, אבל להערכתי יכול מאוד להיות שתוך שבוע עד 10 ימים, כל אותם אזורים יחזרו לכך. יותר מכך, גם אני יכול להגיד לך ולצופים, שאם לפני יומיים היינו על 2.9% של מאומתים, היום אנחנו שוב פעם ב-3.7. אז אני לא אומר שעכשיו יש איזושהי התפרצות של תחלואה, אבל אם היום על סביב ה-1,500-2,000 נדבקים, מדינת ישראל משחררת את הסגר, אז הרי לנו, לצערי הרב, שייתכן מאוד שבעוד חודש אנחנו נידרש שוב לדון איך יש התפרצויות תחלואה. נשמע עכשיו את שר בריאות יולי אדלשטיין בדברים שאמר היום. נגיף הקורונה הוא לא רוכב אופניים. לא אכפת לו להיות בירידה או בעלייה. עושה את זה באותה מהירות בדיוק. ולכן אם עכשיו לא נשמר, ואם לא נדע גם לאכוף, ואנחנו לצערי רואים שיש פער בין ההחלטות הנכונות והזהירות שקיבל קבינט הקורונה בהמלצת משרד הבריאות, אחד על אחד מה שנקרא, לבין מה שקורה לצערי בשטח וכל מיני פתיחות פיראטיות של מוסדות חינוך ועסקים, ואנחנו בין היתר נביא הצעה על להגדלת הכנסות. אנחנו לא יכולים לסבול מצב שאנשים יותר ויותר משתכנים שדווקא מי שצדיק עזרה לו ומי שרשע טוב לו, כי הוא... כן, כך שר הבריאות היום. כן, אז לא רק שר הבריאות היום, באמת הצהרה מכיוון מפתיע של אחד הרבנים היום הגדולים במדינת ישראל, הרב מוצפי, שמתייחס גם הוא למי שלא עוטה מסכות. בואי נראה את הקטע. אוקיי. אמן. ויש בחוץ אנשים בלי מסכות, אלה לא מצטרפים למניין, אסור להתפלל איתם. תפילה שלהם תועבה.
כיוון שהם מזיקים לאחרים. שם הצילנו, לא שומעים, ועושים חילול השם. זקן, פאות, מעיל ארוך, גרטל, ולא יודע עוד מה, עושים גם שטריימל. יפה, אמירה אני חושבת במקומה שאנחנו לא מרבים לשמוע, אולי בגלל התקשורת שתמיד מחפשת את מי שמפר את החוק, אמירה מאוד ברורה, לשים מסכות אם לא, אפילו לא ראוי לצרף אותם למניין. הלל ביטון רוזן, תודה רבה, מצטרף אלינו פרופסור יונתן הלוי, נשיא מרכז הרפואי שערי צדק, ערב טוב לך. ערב טוב. אתה אדם אופטימי בכללי, וגם בהקשר של הקורונה, אני ראיתי אותך זהיר בכל התהליך הזה, אבל גם אופטימי, איך אתה מסתכל עכשיו על היציאה מהסגר? אני חושב שההדרגתיות היא מחויבת המציאות. אני שמח שהערים האדומות הפכו לירוקות ומהר מאוד, אבל זה פרי הסגר שעליו הם הקפידו את פתיחת מוסדות החינוך ללא בקרה במגזר החרדי. כמו שאמר כתבכם, אנחנו נראה בעוד 10 ימים, שבועיים, ומזה אני מאוד מאוד מודאג. לגבי הדיון, עם קפסולות, בלי קפסולות, גם אותי זה מפליא שאי אפשר היה להתכונן לכל האופציות. אבל אני כן מבין את הזהירות של הקבינט של רוני גמזו ליציאה מאוד הדרגתית, אפילו לגיל הרך, ובוודאי ובוודאי לכיתות א' עד ד', כי זה ממש שיעור ההדבקה על ידי ילדים, הוא עולה ממש מגיל אפס, בד' כבר מתחיל יותר, ולכן הזהירות באמת מתחייבת. מצד שני, ללמוד 3 ימים פה, 3 ימים שם, מה זה ייתן למשק מבחינת שחרור ההורים? השאלה היא, ברור שסגר מוריד את רמת התחלואה, זה היה ברור לפני שנכנסנו לסגר, והנה ראינו את התוצאות המבורכות. השאלה, מה עוזר שפותחים בצורה מתונה? ברגע שפותחים, תהיה עלייה בתחלואה, זו משוואה די פשוטה. לא, אני לא חושב. אני חושב שא', אנחנו מאוד מתקדמים עם קטיעת שרשרות ההדבקה. אני חושב, ולכן לא יקרה מה שאת אומרת. אני חושב שהמערכת שנקראת סופיה, שתיתן תשובות, אמנם לא בדיוק מירבי, אבל עם רגישות של 84%, תשובות תוך רבע שעה, תסייע מאוד לקטוע את שרשרות ההדבקה. זה כן, אבל קטיעת שרשרות ההדבקה, הרי אנשים לא הולכים להיבדק, לא אומרים, לא כולם כמובן, אבל לא אומרים עם מי הם היו, כלומר, יש איזשהו חוסר שיתוף פעולה עם הבדיקות. אני חושב שכניסה של פיקוד העורף, החל מעוד 10 ימים, בראשון לחודש, עם אלפי החוקרים שהוא הכשיר, היא תעזור לתחקר בצורה כזאת שאנחנו נצליח יותר לקטוע את שרשרת ההדבקה. אבסולוטית אין בדברים האלה, אבל מתקדמים כל הזמן. אפילו מספר הקשים בבתי החולים נמצא בירידה, עקבית כבר מספר ימים, וזה 3.5 שבועות לאחר תחילת הסגר, שזה מה שצפוי. נקווה שזה יימשך, ואני נדבק לאופטימיות שלי, מותנה בהקפדה על הכללים, מותנה במניעת התפרצות. נדבק ל, אל תגיד, אני דבק. דבק, מתמיד. אל תדבק לנו. מאוד מאוד חרד. כל חתונה היא הסכנה. גם תלמודי התורה, שוב, אם בישיבות באמת מכניסים את בני הישיבות, כמו שהם אמרו, עד חנוכה, מבלי לצאת מהבית, חצי צרה אפשר לחיות עם זה, בתנאי שהם לא בפנימיות, בבתים משותפים. אגב, אבל תלמידי בית ספר עממי, שפתחו באמת בניגוד להנחיות, הם מאוד מאוד מדאיגים. האם זה יצליח להוריד וישפיע לרעה על המספרים שירדו, את זה אנחנו עוד נראה, אבל זה מקור שבו אני לא אופטימי. כן, בישיבות המציאו איזשהו פטנט, במקומות רבים אגב, של ניילונים ש יחצצו בין קפסולות, ובסופו של דבר הם נמצאים באותו חלל. יש משמעות לניילונים האלה, או שזה עונה? יש בהחלט משמעות לניילונים האלה. זה חלק משיטת הקפסולות, אבל הכל תלוי עם אבל התלמידים. אבל אם זה נמצא באותו אוויר, מה המשמעות? הכל, לא, המשמעות היא, תראי, את יודעת איך לומדים בישיבות, נכון? את קצת באה מהעולם הזה. קרוב, קרוב. ואת יודעת שלומדים בקול רם, שירה, תפילה, למה תפילה היא כל כך מסוכנת? החזן, כשהוא מתחזן, במידה והוא נסע, הוא פולט את החיידקים בסדר גודל שונה מאשר בן אדם שמדבר בטון שאנחנו מדברים עכשיו. ולכן למחיצות האלה יש ערך, אבל כל זה בתנאי שהן התלמידים והן המורים לא יוצאים ומתערבבים בקהל, ואני לא מאמין שזה קורה. מה, המורים לא חוזרים הביתה במשך כל תקופת הזמן, מה שנקרא בישיבות? זה לא סביר, ולכן זה מקור לדאגה, וזה נורא שהם הפרו את זה. היו צריכים להיכנס להדרגתיות השלבים של משרד הבריאות. דיברת על החוקרים של פיקוד העורף, זה לא מאוחר מאוד
אנחנו כבר ממרץ בתוך הסיפור הזה? מאוחר מאוד, אבל מוטב מאוחר מה שלעולם לא. ואני חושב שאם מדברים על כאחד מהאמצעים היעילים לקטיעת המגפה הזאת, על קטיעת שרשרת ההדבקה, אני חושב שאנחנו ניצבים בפני עליית מדרגה בעניין. מאוחר, זה נכון. פרופסור יונתן הלוי, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיה רק בריאות טוב, לכולם. טוב, בשורות טובות. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך, ראיון עם ראיית ראש הממשלה, גברת שרה נתניהו. כבר חוזרים. ישראל והאמירויות חתמו היום על הסכמים בטקס שהתקיים בנתב"ג במעמד שר האוצר האמריקני, משלחת שרים רשמית של איחוד האמירויות, וגם הוכרז על הקמת קרן לקידום פרויקטים כלכליים. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, ערב טוב. ערב מצוין. אז טקס חגיגי, עוד אחד, והפעם על ההסכמים, מה בעצם נחתם שם? נכון, אז חודש ושבוע מאז שנחתמו ההסכמים בבית הלבן, מגיעה משלחת רשמית אמירתית ראשונה לישראל, טיסה 8014 של אליט אחד, וחותמים על שורה ארוכה של הסכמים בתחומי כלכלה, טכנולוגיה, ואפילו בשורה לישראלים, לא יהיה צריך ויזה כדי להגיע לאיחוד האמירויות. ב-28 טיסות לכל אחד משני היעדים, בכל שבוע, אלו המון המון טיסות, בקרוב אפילו אוכל כשר. זה די מדהים, כלומר, וגם מדינה ירוקה, מאפשרים אגב לנו מבחינת קורונה להגיע לשם באופן חופשי, אני כבר רואה את כולם נוסעים לשם. יש להניח שרבים מהישראלים ימצאו דרך להגיע לאמירויות ממש בקרוב, בטח כאשר לא צריך אשרת כניסה. בפתח המטוס מחכה ראש הממשלה לאורחים שמגיעים, בהם גם סטיב מנוצ'ין, שר האוצר האמריקאי. בואו נצפה בקטע מהברכות בפתח הפגישה, ולאחר מכן נאמר דברים נוספים. בבקשה. שכולנו בני אברהם, לכולנו עבר משותף, לכולנו עתיד משותף. ויחד אנחנו מבטיחים היום לנו, לילדינו ולדורות הבאים, עתיד מזהיר של שלום. אהלן וסהלן, ברוכים הבאים. תודה לכם. I'm honored to represent President Trump and be here with the US delegation at this momentous occasion. Yesterday I participated in the first Abraham Accords Business Summit in Abu Dhabi, bringing together business leaders to discuss a vast array of opportunities. This morning I flew on the first commercial flight from UAE to Israel. What a historic occasion. The Abraham Accords established direct economic ties between two of the Middle East's most thriving and advanced economies. Legal framework for the movement of people and goods and for fostering a continuous business friendly environment between the UAE and the State of Israel. To achieve prosperity for both our economies and our people. Thank you. It has been a pleasure being with you all today. We look forward to welcoming you to the UAE in the near future. Thank you very much. אני מסתכלת על זה, זה כמובן משמח ומרגש, שינוי לגמרי במפה, ביחסים בין ישראל למדינות ערב. אני רק חושבת מה אומרים על זה הפלסטינים. אנחנו נגיע, איך הם רואים את זה? אנחנו נגיע מיד להצהרות של הפלסטינים. הפתעה נוספת לישראלים, השקת קרן אברהם בסכום אדיר של 3 מיליארד דולר, שהושקע גם כן היום. דובר נציג האמריקאים, אדם בולר, מדבר על זה, שימו לב. הנה. The Abraham Fund will start with a $3 billion trilateral commitment. We will welcome the participation of other countries as well in time in our pursuit of peace and prosperity. We've already made progress on two deals, MedRed, which is an energy bridge between Ashkelon and Eilat to bring energy to Europe and the broader Middle East, and to change and modernize the checkpoints for Palestinians throughout all of Israel and Jordan. Who would ever think that we would see the Emirati foreign minister go to Berlin and sign in at the Holocaust Museum and write never again? We live in amazing times. Thank you.
באמת זמנים מדהימים. כן, מיד לאחר מכן השרים ישראל כץ, מירי רגב, יזהר שי, חותמים בשורה ארוכה של הסכמים. אבל צריך לומר שההפתעה הגיעה קצת לאחר הטקס, כאשר עוזר שר החוץ האמירתי מגיש בקשה לפתוח שגרירות של האמירויות בקרוב מאוד בתל אביב. צריך לומר... אגב, בירושלים זה דרישה מוגזמת. עוד חזון למועד, אבל אנחנו בקרוב נראה גם את השגרירות האמירתית בתל אביב. אבל צריך לומר שהמגזר הפרטי לא ממתין, וישנם כבר לא מעט מגעים. נזכיר על האונייה שכבר הגיעה לכאן עם מוצרי יבוא מהאמירויות. חברות תיירות ישראליות כבר מבקרות באמירויות, אפילו משלחת של חברות תיירות ומלונאים ממזרח ירושלים, למרות ההתנגדות הפלסטינית בדרכה בקרוב לאמירויות, מספר חברות מערבי ישראל כבר ביקרו שם, אפשר לספר, אפילו הסכמי כשרות בבתי מלון, בשבוע שעבר התקיימה פגישת זום, וממש בעוד מספר ימים יחתם הסכם לפיקוח על מזון כשר בבתי מלון באמירויות. אוקיי, היינו כחולמים, אז רק בקצרה תגיד לי איך מסתכלים על כל הטוב הזה הפלסטינים. אז אתמול אומר מוחמד שטאי, ראש הממשלה הפלסטיני, שלמשל ההגעה של המוסלמים מהאמירויות למסגד אל-אקצא צריכה לעבור אך ורק דרך הרשות הפלסטינים, אבל זאת צרה קטנה יותר, סרטון שבו הושפלו אנשי האמירויות שביקרו כאן בסוף השבוע שעבר במסגד אל-אקצא, חורך את הרשתות בעולם הערבי. הפלסטינים זוכים לשורה ארוכה מאוד של גינויים מעיתונאים באמירויות, משום השפלת האמירתים במקום הקדוש. אז אולי ישראל תצטרך לעשות סדר בהר הבית, אם לא בשביל היהודים, אז בשביל האמירתים. אז היום אחד הפרשנים באמירויות אומר, תודה למשטרת ירושלים ש... תחתיה הצלחנו, תחת פיקוחה הצלחנו לבקר, מה שמביא לא מעט פלסטינים ברשתות לבוא ולהתנצל על הביזוי שעברו אנשי האמירויות רק בסוף השבוע במקום הקדוש. אין ספק, אנחנו לקראת שינוי גדול מאוד. נציין שסודן החליטה להעביר את כספי הפיצויים, $335 מיליון לפי דרישת האמריקאים, מה שאומר שבקרוב תצא מרשימת המדינות תומכות הטרור, מהרשימה האמריקאית, ואולי זה הוא צעד נוסף להסכם נוסף מול ישראל. מעניין, תודה רבה לך, ברוך ידין. מצטרף אלינו יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר, הליכוד, שלום. שלום שרה, מה שלומך? אתה מפויס, אני מבינה. כן, מה שנקרא משנים את השיח, זה המהלך שאני בחרתי לנקוט בו, ואני מקווה שעוד רבים יצטרפו. נכון, יש לנו הרבה ביקורת, הרבה מחלוקות, ואנחנו נמשיך להביע את העמדות שלנו בצורה נחרצת, בצורה ברורה, אבל בשיח קצת יותר חיובי, שיח למה, קצת יותר בונה מאשר הורס. למה, מה קרה שהחלטת להיות יותר ממלכתי? מה העיר בך את זה? אני לא רוצה להגדיר את זה יותר ממלכתי. הייתי רוצה להגדיר את זה, משנים את השיח המאוד מאוד קשה ואלים שנוצר מכל הצדדים, מהימין וכמובן מהשמאל ביתר סט. אני מקווה שגם השמאל יאמץ את הגישה. אני חושב שאזרחי ישראל במשבר הקורונה רוצים שנטפל במשבר הקורונה. אני לא חושב שהם רוצים לראות אותנו כל היום נלחמים ומתווכחים, נכון? זה בסדר להתווכח, זה בסדר לחלוק. האמת שמזמן אזרחי מדינת ישראל מתעניינים במה שקורה בקורונה ולא במלחמות בין המפלגות. נכון, ולכן אני חושב שהשיח הוא חייב להיות יותר חיובי, וכמובן זה גם יכול להביא למצב שכולנו נאחד כוחות כדי להיאבק בנגיף הזה. זו האסטרטגיה שאני מאמין בה, אוקיי, עכשיו ולכן זה בחרתי לשנות השיח, את הקו. זה לא רק השיח, זה גם המעשים. אתם מתבצרים כל אחד במקומו, כחול לבן בעמדתם, אתם בעמדתכם, ומבחינת כחול לבן הם צודקים. נתניהו התחייב בהסכם להעביר תקציב, והוא לא עומד בו, הוא שומר לעצמו אופציה לצאת מהמחויבות שלו. נראה שכאילו הולכים לבחירות. תראי, כנראה שנלך לבחירות ב-23 לדצמבר, משום שכחול לבן לא מוכנים להעביר תקציב חד-שנתי, הם רוצים להעביר תקציב דו-שנתי, והדבר הזה כמובן לא מקובל עלינו. אבל למה כמובן? זאת לא הייתה התחייבות של ראש הממשלה? תראה, בעניין התחייבויות, גם כחול לבן הפרו לא מעט התחייבויות, והפרת הסכם קואליציוני לא הייתה מצידנו, דווקא יותר מצידם. אבל בסופו של דבר, ההחלטה שלנו להעביר תקציב חד שנתי יכולה להתבצע באופן מיידי, משום שהתקציב הזה מוכן ואפשר להעביר אותו עד ה-23 לדצמבר. להערך לתקציב דו שנתי עכשיו זה בלתי אפשרי. טוב יהיה אם נעביר תקציב חד שנתי, ובחודשים הבאים נעבוד על תקציב דו שנתי, ולאחר מכן, לתקציב לשנת 2021. כן.
ולאחר מכן נראה לאן פנינו מועדות. אבל זה לא בגלל שנתניהו שומר לעצמו אופציה בעצם לצאת מהמחויבות להעביר את השרביט לגנץ? ברור שבסופו של דבר גם שיקולים פוליטיים קיימים כאן. כרגע כחול לבן לא הראו שותפות אמת איתנו, ולא הראו שהם באמת מתכוונים לעבוד איתנו בשיתוף פעולה מלא. הם הרבה פעמים פעלו אחרת, ויכול להיות מאוד שכדי שנוכל לממש איתם את ההסכם, קודם כל נדרוש מהם לממש את ההסכם איתנו. בינתיים הם פועלים לצערנו הרב למנות פרקליט מדינה בניגוד להסכם הקואליציוני, והדבר הזה מראה שאין להם כוונות תיאורות לשותפות, אלא דווקא דברים אחרים. טוב, אבל אתה מסתכל על הסקרים, יש ירידה של הליכוד, עלייה של ימינה, אתה מוטרד מזה? האמת שברור שאני מוטרד, אבל גם מצד שני יודע שהדברים כן ישתנו אם ניכנס לתוך מערכת בחירות. אני חושב שבישורת אחרונה הרבה מאוד מהמנדטים יחזרו הביתה, משום שלנו יש את המנהיג הטוב ביותר. לנו יש את בנימין נתניהו, שיכול להוביל את מדינת ישראל לחוף מבטחים. יש לו את היכולת, יש לו את הניסיון, ואני חושב שבסוף הציבור ילך דווקא איתו. ולכן אני חושב שגם אם בנט היום מאוד חזק בסקרים, יכול להיות שבהמשך מנדטים רבים יחזרו וישובו אלינו הביתה. ויכול להיות גם שלא. יכול להיות שכמו שאנחנו רואים, תהיה איזושהי אפשרות של חבירה של ימינה ליש עתיד, לכחול לבן, לישראל ביתנו, ואז הם מקימים גוש שמייתר את הליכוד ואפילו את החרדים. אני בספק שזה יקרה, אבל אם זה יקרה, אז זה כמובן יהיה באמת טעות, זאת תהיה טעות גדולה שבסוף ממשלת ימין לא תוקם. אני חושב שהזדמנות להקים ממשלת ימין שכזו, זו הזדמנות שלא תחזור, ואם מישהו ימנע מאיתנו להקים ממשלת ימין, זה יכול להיות תהיה גם באמת בחייה לדורות. זו הזדמנות היסטורית, ואני לא חושב שבנט יוותר עליה, אבל אם וכאשר נגיע למערכת בחירות, אז בנט יצטרך לענות על זה. האם הוא ילך לממשלת ימין? האם הוא ילך לממשלת שמאל? אם הוא יאמר שהוא הולך, שהוא פתוח בעמדות שלו, והוא לא קיבל החלטה לאיזה ממשלה הוא הולך, אז ברור שמנדטים רבים יעזבו אותו ויעברו אלינו ימינה. ואם הוא יהיה נחרץ לגבי הצטרפות לממשלת ימין, יכול להיות שחלק מהמנדטים יישארו אצלו. טוב, דיברת על כך שכנראה הולכים לבחירות בדצמבר, כיוון שכחול לבן לא עומדים בהתחייבויות מולכם, ואתם לא תעמדו בהתחייבויות מולם, יש דרך לא להגיע לבחירות? אם אני נותנת לך עכשיו את כל האפשרויות, מה היית עושה? נורא פשוט, כן. צריך להעביר תקציב חד שנתי, ובזה אנחנו נמנע בחירות ב-23 למרץ, אלא אנחנו נצטרך לעבוד מ-23 לדצמבר עד בערך מרץ 2021, להעביר את התקציב לשנת 2021. אם וכאשר נעביר את אותו תקציב חד שנתי, אנחנו נמנע את הבחירות. אם לא, אז אני חושב שזה פשוט בלתי נמנע. כרגע כחול לבן מתבצרים, להערכתי הם גם ימשיכו להתבצר, ולכן אני לא יכול לומר לך מה יהיה בהמשך. חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה גם לכם, ושיהיה לנו ערב מצוין. ומצטרף אלינו מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. ערב טוב, שוב שלום להלל ביטון רוזן. מתי, אתה רואה את זוהר אומר, הולכים לבחירות בדצמבר. מצד שני, אנחנו לא רואים כותרות בכל מקום שזה מה שהולך לקרות, אז מה באמת? מה שאנחנו רואים זה בעצם את נתניהו מוציא מדעתם את ראשי כחול לבן, כי הם, מה שראינו בשבועיים האחרונים, כל הזמן מחריפים את המסר, עד כדי אולטימטום של ממש, קודם כל גבי אשכנזי, אחר כך בני גנץ, אולטימטום, הם רוצים שבתוך שבועיים יגישו את תקציב 2021, נתניהו לא מתכוון בכלל להיעתר לזה, אבל הוא לא תוקף אותם בחזרה, הוא לא אומר להם אתם מפרקים, הוא לא אומר להם, להפך, יום ראשון יוצאים בכירי הליכוד, איזה יופי של ישיבת ממשלה, סוף סוף שיתוף פעולה, ועדת שרים לחקיקה עובדת, הממשלה עובדת. איך אתה מסביר את זה? הוא רוצה בעצם לגלגל לפתחם את האשמה? ההסבר הוא ברור, נתניהו רוצה להעביר, הוא רוצה תחנת יציאה נוספת, הוא רוצה תקציב 2020, זה מה שהוא רוצה. הוא יודע שאם כחול לבן, כדי שהוא יוכל בעצם במרץ, לפני הרוטציה, אולי המצב של הקורונה יהיה יותר טוב, וזה תחנה נוחה מבחינתו לבחירות, הרבה יותר מעכשיו. ולכן, ואיך הוא יסביר את זה שהוא לא עמד במחויבות? הוא אומר שהמחויבות שלו זה כרגע להעביר תקציב שמוכן. המחויבות שלו זה לא להעביר תקציב שעדיין לא מוכן, ושר האוצר ובחירי האוצר אומרים שיקחו חודשים עד שיהיה מוכן. לכן הוא אומר, בוא נעביר את התקציב שמוכן כבר עכשיו. אבל אנחנו רואים את האנימה המפויסת, גם שמענו עכשיו את מיקי זוהר. אנחנו רגילים לראות אותו
בחמת זעם, יוצא על ראשי כחול לבן ותוקף אותם. פה תראי איזה רגוע הוא. זה הקו, כי ברגע שאנחנו רואים הדבר הזה עובר בשקט, יכול להיות שגנץ יצטרך להתקפל, הוא יגיד, זה לא תופס, האולטימטום לא, אף אחד לא מדבר על זה בכלל. אז הוא יוכל לרדת מזה די בקלות, זה נראה הקו כרגע. אוקיי, ועכשיו השאלה, מה זה עושה גם למפלגות האחרות? בוא נראה סקר שעשינו כאן בערוץ 20 על תפקוד גם השרים הבכירים וגם ראשי המפלגות, הנה. מי מבין שרי הממשלה הבאים פועל למען אזרחי ישראל באופן הטוב ביותר? גבי אשכנזי מכחול לבן במקום האחרון עם 3% בלבד, אמיר פרץ מהעבודה ויואב גלנט מהליכוד עם 5% בלבד כל אחד, ישראל כץ מהליכוד עם 7%, וכך גם יולי אדלשטיין חברו למפלגה, בני גנץ ואבי ניסנקורן מכחול לבן ואמיר אוחנה מהליכוד עם 9% כל אחד, אריה דרי משס עם 10%, מירי רגב מהליכוד עם 17%, ובמקום הראשון איציק שמולי מהעבודה עם 19%. יפה, איציק שמולי, אני מקווה שאתה צופה בערוץ 20 וראית את המחמאות האלה שקיבלת מאזרחי מדינת ישראל. איך אתה רואה את זה וגם איך זה יכול להשפיע במידה שהולכים לבחירות, אשכנזי עם 3% לעומת שמולי עם 19%. כן, קודם כל אשכנזי עושה מאמצים גדולים, אני רואה אותו מוציא הודעות, מההודעות של משרד החוץ נראה שהוא זה שאחראי להסכם השלום עם בחריין ועם איחוד האמירויות, אבל רואים שזה לא נתפס בציבור. אני חושב שיש פה יותר מבחן של פופולריות מאשר מבחן של ביצועים. אפשר לייחס את הציון הנמוך של יואב גלנט לזה שהוא זה שנתפס כאשם בסיפור הזה של הגל השני ופתיחת מערכת החינוך, זה נתפסה כאמירה לא אחראית והחלטה לא אחראית בצידו. מירי רגב לדעתי זוכה הרבה מאוד נקודות על המתקפה שלה באולפן מול ברקוביץ' על הסטייק המתהפך. אני חושב שהדבר הזה בליכוד מאוד אהב אותו. כלומר, אתה היית משנה את השאלה, אתה אומר, האנשים הצביעו, אמרו את דעתם מפועל למען אזרחי ישראל טוב יותר, אבל זה יותר מפופולרי. הלל ביטון רוזן, אנחנו רואים מה, זה קשור גם למספר הרעיונות התקשורתיים שאותם אנשים נותנים, או שזה לא לגמרי קשור? קודם כל, הדירוג המאוד נמוך של גבי אשכנזי, אני חושב שזה לאור העובדה שפשוט נתניהו בולע אותו בתוך משרד החוץ, ולא נותן לו באמת להביא איזשהו בשורה של ממש, בכך שהוא לוקח אליו את כל האהדה. הוא נחשב המאסטר, הוא באמת המאסטר, ומשרד החוץ כרגע זה לא מי שמביא את ההישגים בתחום יחסי החוץ. אין עוררין לגבי התפקוד של נתניהו, לפחות ביחסי החוץ, זה משהו שעדיין נשאר לו ככף זכות מוחלטת. יותר מכך, זה שבאמת איציק שמולי זוכה פה לציון הגבוה ביותר, אפשר באמת לייחס לו לדאגה באמת גדולה שהוא הצליח להביא איתו סביב משבר הקורונה. על שאר הדברים אני כמובן מסכים לכם. אוקיי, בוא נראה את הסקר שלנו לגבי תפקוד ראשי מפלגות האופוזיציה. הנה. מי מבין ראשי מפלגות האופוזיציה פועל באופן הטוב ביותר למען אזרחי ישראל? במקום האחרון ניצן הורוביץ ממרץ עם 7%, איימן עודה מהרשימה המשותפת עם 8%, אביגדור ליברמן מישראל ביתנו עם 9%, יאיר לפיד מיש עתיד תלם עם 22%, ובמקום הראשון בפער ניכר נפתלי בנט מימינה עם 54% מקולות הנשאלים. אוקיי, לא מאוד מפתיע, אבל זה לפי דעתי מראה מאוד על מצב מפלגות השמאל. לא מפתיע, אבל דרמטי. ראש האופוזיציה, זה שהיה אמור לקבל לגרוף את כל הקופה, להוביל את המערכה נגד הממשלה, ובמקום השני, מי שעוקף אותו זה נפתלי בנט, ואפילו בפער מאוד גדול, 54%, הוא עוקף אותו, הוא עושה עבודה שזוכה להרבה מאוד קרדיט. אבל אני מסכימה איתך שזה בעיקר עניין של פופולריות. כלומר, אם יתחילו לשאול, אז מה הוא עשה ומה הוא עשה, אני לא בטוחה שכל נכון, אחד אבל, ידע להגיד. אבל ברגע שאנחנו רגילים בשנים האחרונות למצב של בחירות דו-קוטביות, שיש שתי מפלגות גדולות שמתחרות, אחת מימין, אחת משמאל, איפה השמאל? זאת אומרת, יאיר לפיד, שהיה אמור לקחת את כל הקופה אחרי הכניסה של כחול לבן לממשלה, הוא לא עושה את זה, והמרוויח הוא דווקא מועמד שנחשב מהימין, נפתלי בנט, הוא זה שלוקח את כל הקרדיט, הוא עובד טוב יותר, הוא מדבר רעות יותר, ההופעות שלו טובות יותר,
אוקיי, ועכשיו השאלה מה קורה בזמן בחירות. האם אתה תראה, לדעתך, הלל, אנחנו נראה הצבעה של אנשי שמאל, מין הצבעה אסטרטגית כזאת, שאומרת אנחנו נבחר בבנט, למרות שהוא איש ימין, כדי, כמו שבחרו בליברמן, כדי להפיל את ראש הממשלה. שום סיכוי כזה. אפילו לא קלוש, בנט, אם ימשיך עם מפלגתו ביחד עם סמוטריץ' ושאר אנשי ימין מזוהים, לא תהיה הצבעה כזאת אסטרטגית. לליברמן יש את המכנה המשותף הגדול עם השמאל, האנטי דת. לגבי בנט, אי אפשר למכור את זה לציבור השמאל. הלל ביטון, רוזן, מתי תוכפל, תודה רבה לשניכם. בכנסת ציינו היום 19 שנים להירצחו של שר התיירות לשעבר רחבעם זאבי, גנדי, בישיבה מיוחדת לזכרו. הנה דברים שאמר בישיבה ראש הממשלה נתניהו. ליבו היה מתרחב משמחה. הוא היה מברך על הסכם השלום שחתנו עם איחוד האמירויות, ואנחנו מקוננים עכשיו עם בחרן. זהו שלום תמורת שלום. שלום מתוך עוצמה. שלום שלא כרוך במעשה ההזוי של הכירת אנשים בני עמנו מאדמתם, מבתיהם. שלום אמיתי. חברי הכנסת, אויבי השלום שלקחו מאיתנו את גנדי, נותרו מאחור בעליבותם, בקלונם. אבל אנחנו צעדנו קדימה, בביטחון, בכלכלה, ביחסי החוץ, בבניין הארץ. גם על הקורונה נתגבר, בעזרת השם. מדינת ישראל נוסקת מעלה, וגנדי תמיד איתנו. יהי זכרו ברוך. עכשיו אנחנו לראיון שקיימתי מוקדם יותר עם רעיית ראש הממשלה, הגברת שרה נתניהו. בין השאר, על רקע האלימות הגואה, שתי נשים נרצחו למרבה הזוועה ביומיים האחרונים, וגם על הצורך העולה בטיפולים נפשיים בעקבות סגר הקורונה. דיברנו גם קצת על החוויות האישיות שלה. הנה הדברים. היי, שלום. מה שלומך? בסדר, איך את? אני בסדר, בימים לא פשוטים כאלה. בסגר ובסגר. בסדר ובסגר טוטלי. וואו. וככה, את בין האנשים שאני פוגשת, חוצקית. כל העבודה שלי אני עושה, את יודעת, בזומים. בזום. כן, בשמחה. אני יכולה להתחיל במשהו אישי? אוקיי. אתמול חשבתי עלייך. אני אגיד לך באיזה נסיבות. כי כבר סגרנו את הרעיון, ואז היית לי בראש. והתחשק לי, נמאס לי מהסגר. ומהזומים ומהבית, והתחשק לי לנסוע לים כי סוף סוף אפשר. אמרתי לילדים, הולכים לראות הים בשקיעה, ונסענו, והיה מחיה, ממש. כאילו, פשוט הרגשתי שזה מבריא, ואמרתי לעצמי, את כל הזמן בעצם בסוג של סגר. כלומר, אין לך את הנקודה הזאת שיכולה להגיד, אני הולכת לים עכשיו לראות השקיעה. די נכון, די נכון. האמת היא שאני פה ושם חולמת על רגעים כאלה. לומדים לחיות עם איזה חסר מסוימים. חיים די של הקרובה. הדבר שני שחשבתי עלייך, שאת אמיצה להתראיין. כן. כי לא משנה מה תעשי, מסתכלים על כל פסיפס, אם תסדרי רגע את השיער, מיד יסתכלו. נכון. ולפעמים בעין טובה, והרבה פעמים בעין לא טובה. נכון. אז למה לך בעצם? למה החלטת שאת רוצה להתראיין? כי חשבתי, חשבתי שבאמת יש בימים כאלה שהם היסטוריים, גם ימים של שלום, גם ימים של קורונה, של משבר... באמת, באמת, שפוקד את המדינה שלנו, פוקד את כל העולם. אני חושבת שזה סוג של חוויות שאני גם, גם כאזרחית, אבל גם כפסיכולוגית, עוברת אותן במחשבות שלי וגם בעבודה שלי מדי יום, בין אם זה בזומים, ובפעמים הבודדות שבין סגר לסגר יצא לי קצת להיות במסגרות של העבודה שלי ולפגוש הורים וצוותי חינוך שאיתם אני עובדת. אבל כולנו מתחבטים בנושא הזה של הסטרס המתמשך. אבל עדיין אני אומרת, אני לא חושבת שזה נחמה פורטה, אבל יש כאן איזשהו מצב של ראייה של כל העולם כאיזשהו סוג של כפר גלובלי. ושהבעיה בעצם, כולנו חווים את כן. אותה בעיה שאנשים, ילדים, נשים, אזרחים, חווים אותה בברזיל או במקסיקו, בארצות הברית, בבריטניה, בכל, בהודו, בכל מקום בעולם. כן. יש בזה משהו שהוא
אז החלטת... באמת תחושה, ורציתי לדבר על זה, באמת. את החלטת לקדם את הנושא של בריאות הנפש בעצם, כאשת מקצוע וגם כאשת ראש הממשלה? קודם כל, אני לא יודעת איך לקדם את זה, אני עובדת בזה, הלכה למעשה, ביום-יום של החיים המקצועיים שלי. אבל כן, אני ראיתי את היוזמה של חברת הכנסת קטי שטרית על הנושא של השדולה בכנסת, וחשבתי... שדולה בכנסת למניעת אובדנות. מניעת אובדנות, אבל בכלל, אני הייתי אומרת, אובדנות זה יותר בקצה. אנחנו מדברים על כל מצב הסטרס המתמשך, כל המצב של החרדות, של הדיכאונות, הדברים, התגברות, לצערנו הרב, של אלימות במשפחה, גם כלפי נשים. ואני חושבת שאנשים צריכים להיות מודעים לזה, שזה אחד המחירים המאוד מאוד כואבים של הסטרס הזה, של הסגרים, ולהתמודד בזה. בשביל זה אני חושבת שגם המדינה נתנה שעות ייעוץ בחינם לכל מי שרוצה, נדמה לי 3 פעמים בשבוע. מה שאני יודעת זה שיש 3 מפגשים. של הפסיכולוגים הציבוריים, כן. נכון? אנחנו בתוך הלופ הזה, וקצת לשחרר, אבל בהחלט אני חושבת שכל אחד צריך לחשוב על זה, שיש מחירים, מחירים נפשיים, בין השאר החרדות מהמצב הכלכלי, אסור להתעלם מזה. אז תכף אני אשאל אותך כאשת מקצוע, אבל אני מראיינת אותך עכשיו גם כאשת מקצוע, אבל גם כאשת ראש הממשלה. אז אני מעריכה את זה שאכפת לך מהנושא של בריאות הנפש, ואני חושבת שזה נכון להעלות את המודעות לנושא בריאות הנפש. אבל כמו שאת אומרת, יש עלייה מאוד גדולה של 90% בחרדות, בדיכאון, של 80% בבעיות במשפחה וכולי. ובסופו של דבר, הפסיכולוגיה הציבורית לא מצליחה לתת מענה. אנחנו יודעים על תורים ארוכים של חצי שנה עד שאתה מקבל פסיכולוג. אני חושבת שספציפית לקורונה זרזו את הנושא הזה. אז זה נכון שנתנו תקציבים יהודיים עכשיו ל3 מפגשים על חשבון המדינה שהם ככה חירום. אני חושבת שצריך לעשות יותר מפגשים כרגע, בתקופה הנוכחית סביב הקורונה, על חשבון המדינה, לאזרחים שחשים באמת בצורך כזה. אני חושבת שעכשיו ברור שיש צורך להעלות את זה, כי המצב, בגלל הסטרס המתמשך, כן. בגלל הסגירה בבתים. עוד גורם שהוא גורם לסטרס מתמשך בעיניי, כן. וזה השיח בחוץ. הפוך מהשיר של מוקי, כולם מדברים על שלום, אף אחד לא מדבר על צדק, אז... כולם מדברים על צדק, כל אחד אומר איפה הוא צודק, ואני מדברת על שלום בינינו, לא עם, עם אחרים. אף אחד לא מדבר על שלום. קודם כל, יש שלום עם מדינות כן, ערב, אלון, זה דבר חשוב מאוד. כן, דיברתי עלינו, זה דבר חשוב. אסור להתעלם מזה. נכון. כן. אז אני רוצה לשאול אותך מה את חושבת. קודם כל, איך זה פוגש אותך, וגם איך את חושבת שצריך ואפשר לשנות את השיח הזה, כי זה באמת כמו איזו עננה כזאת. כן, אבל תראי, זה בא, תמיד יש 2 כיוונים לדברים האלה. אני יודעת שהרבה מהביקורת, הרבה פעמים, והיא מאוד מאוד לא בצדק על ראש הממשלה, יש ביקורת, יש זה, אבל אף אחד לא רואה מה עושים לו. זאת אומרת, כל צד יתחיל לחשוב על הצד השני. Okay. זה מה שאני חושבת. כשאתה בא לבקר, ואני לא אכנס לשמות, אז תחשוב בעצם שאתה מבקר את זה, שרק רוצה להתגונן, ושהוא מרגיש שהוא רק מותקף. כן, זאת אומרת, זה שבשמאל הם יודעים לסנוע ולהסיט כנגד ראש הממשלה, ואחר כך כשעונים להם, אז הם אומרים, אתה מחרחר ריב ושנאה והסתה. אז אמרת את זה כבר במקומי, ובואי לא ניכנס לזה. זה ברור, אבל איך לשם... אני רק אומרת לא לצקצק במילים ריקות, ולא להגיד דברים כשאתה בעצם עושה אותם בעצמך. אני חושבת שכל אחד צריך לקחת לעצמו את המרחב שלו ולהגיד, אני הקטן, כמו שאני אומרת, גם בדברים של איכות הסביבה, זאת אומרת שבזמנו דיברו על כל מיני דברים, אני בעד איכות הסביבה, גם בקטע של לאסוף כל בקבוק וכל פלסטיק וכל בטריה, למחזור, רק בגלל שכל אזרח יחשוב על זה, או כל מפעל יחשוב על הערובה שלו ולחשוב על איכות החיים, אז יהיה יותר טוב. דיברת על השיח? אני אומרת לך עכשיו פייר, בסדר? כן. יש משפט שאני כילדה מאוד מאוד נעלבתי, מאז היה מרבין, שהוא אמר שלא אכפת לו מהפלופלורים האלה שמסתובבים ומפגינים. נכון. אני זוכרת שנפגעתי, כי אני הייתי מפגינה, והוא אמר לא אכפת לי מכם. ואני חושבת שהמקבילה של זה, ואני לא יודעת אם זה נאמר כזה בטעות וזה, זה היה חמוצים. כל מפגין שמאלני שתשאלי אותו, הוא יגיד, אבל הוא קורא לנו חמוצים. יכול להיות שצריך...
טיפה גם מצד ראש הממשלה לעדן את השיח? א', אני תמיד מסכימה עם זה, אבל אני לא חושבת שהוא, כשהוא התכוון חמוצים, הוא לא התכוון דווקא לבני אדם שהם שייכים בהכרח לצד של שמאל, או לצד של ימין, או לאיזה שיוך. הוא דיבר ספציפית על האנשים שבעיקרם מופיעים בתקשורת ונותנים קול שלילי לכל דבר שיש. וזה לא הכוונה לפגוע באוכלוסיות של המדינה. לי למשל, ואני יודעת שגם לבעלי, יש לנו הרבה מאוד כבוד לכל חלקי העם, כולל לשמאל. אני חושבת שזה לגיטימי שיש שמאל, זה בסדר, זה מצוין. אבל פשוט שלא תהיה אלימות. לא בצד הזה אגב, ולא בצד הזה. לסיום מגיע לכם מזל טוב. נכון, מחר. בעלך חוגג 71. 71. יפה. חגיגה נורא מצומצמת, רק עם הבנים שלנו. אגב, אבנר גם. אנחנו כולנו ככה באותם ימים, רק לפני כמה ימים היה יום הולדת לאבנר, ועוד יומיים יהיה לו את היום הולדת העברי, ולי עוד שבועיים. אז אנחנו כולנו חוגגים את החגיגות האלה מאוד מאוד באופן הכי צנוע. מה את מאחלת לעצמכם? שיהיה חיסון, שיהיה שקט, שיהיה באמת שקט, שיהיה באמת רגוע, שיהיה הרבה הרבה שלום עם הרבה מדינות, אבל שבאמת יהיה שקט גם כאן, ושיהיה כבוד אחד לשני. תודה רבה לך, תודה גברת לך. שרה נתניהו. ושתצליחי גם את. תודה, תודה. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. אנחנו עכשיו לחתימת הסכם נוסף עם דובאי, הסכם בין בורסת היהלומים הישראלית לדובאי. איתנו ערן זיני, מנכ"ל בורסת היהלומים הישראלי, שלום. ערב טוב. אז ההסכמים שנחתמים היום בעצם, אני מבינה שהם משרתים מאוד את הכלכלה הישראלית, בין השאר את הבורסה ליהלומים. חד משמעי, הסכם השלום בין מדינת ישראל לאיחוד האמירויות משרת מאוד את הבורסה ליהלומים, הבורסה הישראלית. אני חושב שההסכם הזה בעצם נתן לנו דחיפה מאוד מאוד גדולה ליחסי מסחר שהיו קיימים בענף היהלומים בין הבורסה הישראלית לבורסה בדובאי. כבר מ-2015 חלו יחסי מסחר, אבל הם לא היו פורמליים. דווקא עכשיו, עם חתימת ההסכם, אני באמת שמח לבשר שחתמנו על הסכם שיתוף פעולה, יחד עם אחת מחברות ההחזקה הגדולות בדובאי, שאחראית גם על ענף היהלומים. ענף היהלומים במפרציות מסגשג? חד משמעי. יותר ממה שראינו, נגיד, באירופה, בלגיה וכולי? כן. כמו שזה נראה, דובאי כמדינה, ובכלל כאזור, לקחה על עצמה בעלות ושליטה על כל הסכמי הסחר בעולם, והיא הופכת להיות שחקן מאוד מאוד משמעותי, בעיקר בגלל תמריצים רגולטוריים, הקלות מיסויות, וזה דבר שהוא משרת את כולם. אני חושב שהייתי שם לפני כשנה, ואת רואה את ההשפעה, את היכולות ואת העוצמה הרבה בפעילות העסקית. בוא נראה אחד מראשי הבורסה ליהלומים שם בדובאי, הנה. And I don't think we would see the proper impact of it this year, given that, you know, Israel today is on a full lockdown due to COVID. So we'll see the business grow a bit more and more going in the coming months. כן, הייתה איזושהי תקלה בשם שלו. אני חושב שקוראים לו אחמד. לא, קוראים לו אחמד בן סוליים. הוא הבן של סולטן בן סוליים. זה אחת מהמשפחות המשמעותיות בדובאי, אחת מהמשפחות העשירות שם. והבן שלו באמת אחמד, שהוא איש מדהים, הוא היושב ראש של ה-DMCC, שזו חברת ההחזקות הממשלתית של כלל הסחר בדובאי. ואיתה חתמנו את ההסכם. כמה הקורונה פגעה בסחר ביהלומים? אני מניחה שזו תקופה שאנשים מהדקים את החגורה ופחות הולכים למה שנחשב מותרות. נכון, אני חושב שהקורונה פגעה בצורה משמעותית, במיוחד במדינת ישראל. אנחנו מבוססי סחר, מבוססי ייצוא, כמעט, אין פה מכרות, אין פה ריטיילרים גדולים, ולכן כל היתרון היחסי של ישראל, שהיה באבנים גדולות, היה בטכנולוגיה, במהלך תקופת הקורונה נפגע משמעותי. הייצוא ירד בלמעלה מ-80% בתקופת הסגר המשמעותית, בין מרץ למאי. אם כן, אני חייב לומר לך שאנחנו מינואר הפסקנו את יחסי המסחר עם קניינים מסין והמזרח הרחוק, מה שמשפיע מאוד על נתוני הייצוא של ענף היהלומים, ואנחנו כבר מתקרבים לשנה של משבר לא פשוט, משמעותי מאוד, ואנחנו מצפים שהממשלה תסייע לנו ככל הניתן. אני מניחה שחלק מהמשבר של הבורסה ליהלומים
זה שיש חיקויים שהולכים ונעשים דומים למקור, אפילו יהלומים סינתטיים שמחליפים יהלומים אמיתיים, גם זה משפיע? תראי, זה משפיע אם כי זה לא קשור במשבר הקורונה, אני מניח שזה ישפיע על הכיס של הצרכנים. אני חושב שאנשים היום ובכלל רוכשים יהלומים בגלל הערך שלהם, לא בגלל המחיר, ולכן... כן, בסוף תמיד יהלום יש בזה משהו סנטימנטלי ופחות בדיוק ה... ערך הכלכלי. אני חייב להגיד לך ששאלתי את אשתי אם יהיה אכפת לה שאני אתן לה יהלום סינתטי, אמרה לי, לא, אבל אתה תישן על הספה באותו ערב. הבנתי. אז היא רוצה ערך והיא רוצה משהו יקר ואיכותי. בכל זאת המעמד מחייב, אדוני. נכון, המעמד מחייב, אבל כן. ובסופו של דבר אתם, אני מבינה, רוצים להגיע לזה שהבורסה הישראלית ליהלומים תהיה אזור סחר חופשי? מה זה אומר מבחינתכם? אז אם אנחנו רוצים ללמוד מדובאי, שדובאי באמת זו מדינה שהיא בצמיחה מטורפת, בדובאי יש היום קרוב ל-29 אזורי סחר חופשי. אזור סחר חופשי הוא אזור שהמדינה מגדירה, שהיא נותנת בו הקלות מיסויות. באנו לממשלת ישראל, אמרנו שזו הבעיה, ואנחנו חייבים מנוע צמיחה לענף שהוא תעשייה מסורתית, שהיא בקשיים היום. ביקשנו ממנה לתת תמריצים למשקיעים זרים, על מנת שיבצעו עסקאות בתוך בורסת היהלומים, ואנחנו מאמינים שבדווח הארוך, יהיה תהליך שנקרא spillover, זה בעצם זליגה או הסתה ממשקיעים זרים לפעילות המקומית, כמובן ליהלומים, יהלומנים ישראלים, אבל לנו ברור שגם במעגל השני והשלישי של תיירות, של מלונות, של מסעדות, של תעופה, של נדלן, אנחנו רואים מה קורה שחברות זרות מגיעות לישראל, אפשר לקחת את אינטל כמודל ולהבין שענף היהלומים הוא ענף שהוא רווי בהון, ואפשר למשוך לפה משקיעים זרים. הבורסה הישראלית נחשבת לאחת מהמובילות בעולם, ואנחנו מאוד מאמינים במודל הזה. לסיום אני אשאל אותך, דיברנו קודם על בלגיה, אנחנו יודעים ששוק היהלומים הבלגי יש בו הרבה מאוד יהודים, ואתה אומר, מפרציות עולות, אירופה קצת יורדת, יכול להיות שזה הזמן לקרוא ליהלומים, ליהלומנים הבלגים היהודים לעלות לארץ, פה יהיה המקום הבא שתוכלו לעבוד בו? אנחנו תמיד בעד עלייה למדינת ישראל, ואני חייב לומר לך שגם בארצות הברית יש הרבה מאוד יהלומנים ישראלים ויהודים, זה ענף שיש בו הרבה מאוד בעצם קשר לעולם היהודי, ואני קורא לכל יהלומן ולכל אזרח יהודי במדינה אחרת, שזה הזמן לעלות למדינת ישראל, בשביל זה אנחנו פה. זהו זה, אנחנו קוראים ליהלומים לחזור ארצה. תודה רבה לך. תודה רבה לך. ערן זיני, מנכ"ל בורסת היהלומים הישראלית, תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו לסיום, תחזית מזג האוויר, עם מזג אוויר קצת טרופי שאנחנו עוברים. מחר הטמפרטורות ימשיכו להיות גבוהות מהרגיל העונה. במשעות הצהריים שוב ייתכנו ממטרים מקומיים בהרים. בחמישי, שישי, שבת, עלייה בטמפרטורות ויהיה חם מהרגיל העונה. עד כאן לערב, מיד אחרינו הפטריוטים, שיהיה לכם ערב מצוין. להתראות.